הסרט הדוקומנטרי אשכנזים באים, אשכנזים באים, של ארי אליאס שנמצא פה, והוא ינחה את הדיון. אז בבקשה, כמה מילים על הסרט, ונמשיך ישר, כן. אני לא אגיד כמה מילים על הסרט, אני תמיד מאמין שסרטים שעשיתי מדברים בעד עצמם. אבל אני הייתי רוצה לקרוא איזה קטע קצר, ביידיש דווקא, עם תרגום סימולטני לעברית. רק מילה אחת על הסרט. הסרט הזה נעשה להערכתי לפני 15 או 16 שנה, אם לא אפילו 17 שנה שעשיתי אותו. והוא עלה לאינטרנט לפני כמה חודשים, ופתאום התגובות שהיו, ודווקא מאנשים צעירים, הפתיעו אותי נורא. ואז באתי בשיחה, אמרתי לדניאל, רוני, ואמרתי, אולי זה פתח לדיון, מפני שאחד המגיבים היה בנו וחבר טוב של בנו, דווקא הדור הצעיר. ואז שמעתי על מתן מערבתי, שגם הוא בעניין הזה, ואמרתי, אוקיי, יש התעוררות אשכנזית גם היום. אז מהבחינה הזו הסרט, אני לא אגיד, הוא נבואי. הוא בכל אופן הוא משקף תמונת מצב שהיא מאוד עכשווית, למרות שהיא נעשתה לפני... כמה הייתם אז אתם? נולדתם? כן. הם נולדו, אבל הם היו ילדים. ומה שרציתי בתור פתיחה לזה, זה לשלום עליכם, נדמה לי, יש איזושהי אמרה. הוא כתב תמיד דברים מצחיקים, אבל פעם אחת הוא כתב איזה משפט או שניים לא מצחיקים. ובעקבות זה כתבתי אני משהו, בעקבות ברוחו. והוא אומר כך, אל תבילדר פונמול. תמונות ישנות של פעם, שתי טויף. קומו, אורו, קומו לתחייה. דר היינטקר דור, כן איך גורנישט. הדור הנוכחי בכלל לא מכיר אתכם. ומכאן והלאה זה כבר לא שלום עליכם, אלא זה אני. דר היינטקר דור, וייס גורניש, אז ירזיית גבז נויף דרוות. הדור הנוכחי בכלל לא יודע שאי פעם הייתם כאן על האדמה הזו. אז עוד גחולם שחלמתם, גקמפ שנלחמתם ונאבקתם, גזינגטון גטאנץ, רקדתם ושרתם. עזבוז? אז מה? שויים? זהו זה? אז זוי שנל, הותירום גטאנץ טאנץ? כל כך מהר נרקד הריקוד שלכם? סיימתם לרקוד? אז זוי שנל, לא סטיר דבלט גיין וייטר? כל כך מהר אתם מניחים לעולם להמשיך בלעדיכם? שתי טויף, קומו, תתנערו. שתי טויף, אל תבלדר פונמול, קומו, קומו. תמונות ישנות מפעם. אפשר דר היינטיקר, נישוויסנדיקר דור. אולי הדור, הבור, הלא מודע, הנוכחי, ואת עינייך יפונן אחידש. ימצא בכם איזשהו חידוש, איזשהו נכס. ועכשיו, הסרט האשכנזי באמת. אמר לי עכשיו קארול פלדמן, הוא אמר שהוא חותם בשתי ידיים על המשפט האחרון שלי. אני מוכרח לומר לכם, אני לא ראיתי את הסרט הזה גם לא באינטרנט, מה שעשיתי אותו, אני לא נוהג לראות. אני רואה את ההתחלה, הסיום, לא, זו פעם ראשונה, אני ישבתי עכשיו כמוכם, למרות שאני מכיר כאן כל פריים ופריים שעבדתי עליו, ואמרתי לעצמי, קודם כל זה סרט לא רע. זה סרט עשוי טוב מאוד. ומי זה המנחה החתיך הזה בטח אמרת? אבל מצד שני, לפני 15 שנה, אומר קארול פלדמן, אומר לי, אני חותם בשתי ידיים על המילים האחרונות שלך. אל תבלבלו לילדים האלה את המוח. עם כל המהפכות, תנו להם להיות ישראלים. ואני פניתי מיד לקארול ואמרתי לו, אתה יודע, עכשיו, היום, אני לא בטוח שהייתי מסיים את הסרט בדיוק בצורה הזאת. לא בטוח. ואני רוצה להזמין את חברי הפאנל שלנו. קודם כל, אתם בהחלט מוזמנים גם להרים ידיים ולהשתתף. נתחיל בגברת. בבקשה. אני רוצה להגיד
כאן יוסי, מתן מארק, אליסר שנצור. בבקשה. ולפני שאני אציג אותם, כל אחד ואחד ורוני, בואו שבו רגע, אז אני צריך עוד כיסא. בואו, אני אשב כאן, שבו לכם פה, שב פה לידי, מתן, תן להם דברות. אריה, אפשר הערה עקרונית ממש לפני שמתחילים? מה? הערה עקרונית אחת. אתה צילמת את הסרט בתל אביב. תל אביב זאת מדינה נפרדת. לא, לא, אתם שמתם לב, ועדתתי בכל מיני מקומות בארץ. אבל תשמע. בכנרת, בכל מיני מקומות. הרעיונות הם לא בתל אביב. בפריפריה הדבר הכי חשוב לדור צעיר בזה, שאת או מזמן לא משנים מהר, אבל בואי לא ניכנס. אוקיי, דבר ראשון שאני רוצה לבקש מכם, זה התייחסות ראשונית, לפני שאני מציג אתכם, לסרט. נתחיל בגברות, נתחיל בך, יש לך מיקרופון. כן, צריך מיקרופון? כן. אליסר? אליסר. אוקיי, בבקשה. אליסר שמצור שמי. התייחסות, התייחסות לסרט. אז אני אתייחס, נתחיל עם השם, שמצור. בדיוק. התייחסות לסרט. היו דברים, שנצור זה בעצם בא משוורץ, התייחסות לסרט. אז בדיוק יכול מאוד להיות שחלק מהאנשים שקשורים לי ולגורל שלי, גם עברו אותם התהליכים שמי שהיום בא לי, שקוראים לו שנצור, אביו, שהיה בהנדס הראשון של תל אביב, החליט ששוורץ זה לא ברוח התקופה, ואז שמו הפק לשנצור. לא, ספר את משהו. אוקיי. אני פשוט מתייחסת לדברים שעברו על היהדות אשכנז, כאשר הגיעו לארץ, וכאשר עברו את התהליך שבן גוריון רצה שיעברו, והגיעו למסקנה שבאמת אנחנו בונים מולדת, ואנחנו בונים את ארץ ישראל, ואנחנו צריכים... אליסה, סליחה שאני קוטע אותה. התייחסות קצרה בשני משפטים. עכשיו, רק רגע. האמירה העיקרית של הסרט לדעתי, הסוף שבחרת בו לדעתי מאוד מצא חן בעיניי. אני חושבת ש... אבל הסרט כולו אומר בעצם שזה קרב אבוד. אני מסתכל עליו. לא, לא, זה בכלל לא אבוד. אני בא להגיד לך שאני לא רואה בזה קרב אבוד, ההפך. אני גם לא רואה בזה קרב. אני רואה, מאבק לא רואה בזה מאבק, ואני חושבת שבסך הכל אנחנו נגיע לזה של סוג של מיזוג אמיתי. יכול מאוד להיות שיהיו פחות ופחות דוברי יידיש, אבל הדברים הבסיסיים של התרבות יעברו לדורות, לנכדים שלנו. זה נראה אז בוא נהיה אופטימיים, בוא נהיה אופטימיים, לא פסימיים. יחד עם זאת אני לא חושב שהן בהכרח
יכולות לעמוד אחת לצד השנייה בלי מאבקים ובלי חיכוכים. ואני חושב שבאמת מה שמעניין זה שהסרט הזה צולם לפני 17 שנה והוא מציג איזשהו שיח יחסית חדש לאותה תקופה, כנראה ככה לפחות מוצג וביחס לחיפוש מחדש של זהות אשכנזית ומה זאת זהות אשכנזית ועולות כל מיני אמוציות, ומאוד מעניין לראות מה קורה עכשיו, 17 שנה מאוחר יותר, וכמה העמדות האלה שונות ובאיזה... אתה חושב שזה עדיין אקטואלי פחות או יותר? אז כך, האמת שאם יש משפט שאני שונא באופן כללי זה להסתכל על דברים מהעבר ולהגיד שהם עדיין אקטואליים, אבל אני חושב, במקרה הזה אני חושב שרוב הדעות שמושמעות פה, שמושמעות בסרט הזה, הן עדיין הדעות שמושמעות היום. כלומר זה כאילו שזה נעשה אתמול או היום. כן. הבוקר, אוקיי. טוב, אני אציג לכם את חברי הפאנל, נתחיל בגברות. אליסה שם צור, ניהלה מרכזים קהילתיים, את מרכז רוזין ברמת אביב, בבית פרנקפורטר, והיא הייתה גם אחראית לקליטת עלייה מברית המועצות, מרומניה ומאתיופיה בבאר שבע בתקופה מסוימת. וב-93, דבר מעניין, זאת אומרת לפני 20 וכמה שנה, היא הקימה יחד עם יצחק ארצי, שהוא אבא של שלמה ארצי, בנם הסמל, והיה אז חבר כנסת, היא הקימה תזמורת עולים כאן בתל אביב. Wow. התזמורת הזו התפתחה לסימפונית שבראשון לציון, עברה לראשון לציון והפכה להיות הסימפונית של ראשון לציון, והיא חוזרת לתל אביב כמעט כל שבוע, מפני שהיא מלווה את האופרה הישראלית. גלגול. אוקיי, קרמן אוסי, ילידת רומניה, קשורה מאוד לתרבות צרפת, והיא חברה באגודת הסופרים בצרפתית. שימו לב, לא בעברית ולא בזה. יש לנו כאן אנשים שכותבים ברומנית, קארול כותב ברומנית, שמעתי. לא, אבל את מפרסמת ספרים? לא ספרים, אני כותבת בעיתון הרומני. יפה. הוא גם מפרסם ספרים בארץ, ברומנית וברומניה. ורוני כהן הוא יליד הארץ, כמו שאתם רואים, מבית לוי. הוא דוקטורנט, דובר יידיש מצוינת, גם הוא מעורב, הוא חצי-חצי אשכנזי, חצי כורדי. נשלידן, כן. נשלידן, כן. מאזור אזרבייג'אן, אורמיה, משהו. והוא דוקטורנט באוניברסיטת תל אביב בתחום מדעי היהדות. והבחור הצעיר הזה שיושב פה לצידי, ריתק אותי. מפני שקוראים לו מתן מה אהבתי, הוא יליד תל אביב. למד בכיתות למחוננים. היום, בגיל 23, יש לו משרד לפרסום מאוד מצליח שנקרא שר, תושר, בזה, שעוסק בעיקר בתחומי האינסטגרם וזה, זאת אומרת הוא מאוד זה. אבל, הוא כותב, יש לו 7 עובדים לבחור הצעיר הזה. 7 אנשים עובדים אצלו, והדבר הכי מעניין הוא כותב כך. אני מזוהה על ידי רבים סביבי כרומני, כבעל אופי רומני על כל המשתמע מכך. ומהו המשתמע מכך לדעתו? מצחיק, טוב לב, חם, קמצן, מתווכח על מחירים, שיטת המצליח, בעל חוש טכני ואוכל אוכל רומני. אני רוצה קודם כל לבקש את התייחסות הגברות למה לדבר הזה, להגדרה של הזהות של מתן מה אהבתי. אז זה... איפה השם? איפה השם? רגע, מתאים, מתאים מאוד לשמוע את הדברים, כי זה בדיוק מה שאני חשבתי כאשר אמרתי שהתחושה שלי אחרי הסרט, שזה נכון שאנחנו חייבים להיות אופטימיים. כי זה לא נעלם. אם אפילו, יכול מאוד להיות שהשפה פחות ופחות ידעו לדבר יידיש. אתם רוצים לדעת משהו? אני, זה מדבר אליי, אני מאוד אוהבת ללכת ולשמוע ולראות וליהנות מהתיאטרון היידי. ואני מתרגשת מההומור ומבינה הכל. אני בעצמי לא מדברת.
הקומוניסטים של רומניה ידעו למחוק אצלי את השפה של הסבתא שלי ושל האמא שלי. אבל השאלה היא, איך אסתר... רגע, אז אני אגיד... הוא מגדיר את עצמו כרומני בערוץ רומני. אבל הוא יישאר רומני מבחינת ההתנהגות, גם הוא לא ידבר יידיש. הוא יישאר כזה, והוא לא היחיד, וזה מה שאני בא להגיד לך. למשל, יכול להיות בחור, אתה לא יודעת אם אתה נולדת כאן, נכון? כן, יפה. יליד הארץ. נולדת כאן, יליד הארץ, ואני לא בטוחה שדיברת רומנית, ואני לא בטוחה שאתה יודע רומנית. טיפה. טיפה, בדיוק. שני ההורים שלך רומנים? לא. לא. רגע, הוא יגיע, הוא יגיע. זאת לא הפואנטה, הפואנטה זה שהוא גדל כאן, והוא ירגיש את עצמו ישראלי, והוא כן ישראלי והכל, אבל יש משהו... שלא ידעת אם זה עובר בגלם, אבל זה נשאר. נשאר בנימוס, נשאר בהתנהגות, נשאר בתרבות. זה לא יעזור, זה לא יעלה. כן, טוב. בתוך רומניה מוטלת בספק, אני באה מהחלק האוסטרו-הונגרי. אני חושבת שזה מטבעות לשון שנכנסו. התיאור שהוא תיאר את עצמו, או מתארים אותו כרומני, למעשה זה... יכול להתאים לכל הכל נחמד. יחד עם זה, מה שאת אמרת, יש משהו בכל הצורת ההתנהגות, כבר בשימוש השפה העברית. אני נתחמתי עד כמה הרקע התרבותי והכבוד לתרבות בזה, שהיה חלק אינטגרלי ממה שהוא שמע מסבתא, או איכשהו בזה, זה נדבק וזה נשמר. אפילו כאשר, כפי שאת אומרת, לא יודעים כבר יידיש, וכבר נשכח הכל, כפי שאמר האמרה הידועה, למעשה, מה זה תרבות? תרבות נשאר גם, נשארת, גם כששוכחים את התרבות. מתן. כן, אני חושב שמטרת הפאנל הראשית פה היום זה בעצם השאלה הרומנית, אשכנזי, ישראלי. והתפיסה באמת הנכונה היא שזה באמת, זה לא אשכנדית וזה לא מזרחית, זה הרבה מעבר לזה. כי לזהות הרומנית יש קווי מיטה מאוד מאוד מסוימים ששונים לחלוטין מהפולני, שתמיד נוהגים לחבר ביניהם, שזה מתבטא הן בתרבות, הן בנימוסים כמו שנאמר, הן בפולקלור אפילו. וכמו שאמרנו, המהפכה הזאת היא לא הסתיימה, היא גם לא בדיוק התחילה, אבל כל התהליך העדתי נשאר וישאר בינינו, כמו שהגברת קרן הרגע אמרה, דברים שהם עוברים ממש בגנים. וחשוב לנו מאוד לדבר על הנושא הזה, איך זה מתבטא, איך זה יתבטא, ואנחנו לוקחים את זה הלאה. כן, יש לי עוד דבר קטן להוסיף למה שאני הייתי מגדירה כאופי, לא רק רומני, כאופי כזה אירופאי, רומני, פולני, אני לא יודעת, אני דווקא לא עושה הרבה הבדלים ביניהם. עוד תכונה שאלו שלא לומדו שם, או שאין להם הורים משם, באים ואומרים, מכירה עורכת דין בחורה צעירה שנולדה כאן ולא יודעת מילה ברומנית, אבל אמרו, החליטו שאת רומניה. פשוט החליטו ככה, את רומניה. למה? את תחמנית. את יודעת לתכנן בצורה חיובית, בגישה חיובית. את יודעת איך להתייחס, את יודעת איך לסדר, לסובב את העניינים, ובלי לדעת מי האמא ומי האבא, החליטו ככה, לא רק ככה, שולחים לה גם קליינטים שיודעו לדבר רק רומנים, רק רומנים. אז תראו איך יודעים יפה מאוד, או שסתם משהו דיברתם כאן שהמרואיינים היו רק מהאזור של מדינת תל אביב. משהו מההיסטוריה של באר שבע, אם אתם רוצים לשמוע. רציתי להתקדם, אז אומר לי מרוקאי בשם מאיר ביטן, אומר לי מול מי שהיה שם ראש העיר, היא לא מתאימה לנהל מחלקת קליטה, היא לא מכירה את השפה שלנו. שנים אחר כך לא הבנתי למה אני כל כך השתדרתי לדבר עברית, בצורה הכי טובה והכי נקייה שבעולם. עד שחברה מרוקאית, שאיתה אני לומדת עכשיו ולמדתי משפטים, הסבירה לי אליסר, זה לא עניין של השפה, את יודעת יותר טוב ממנו את השפה. את לא מכירה את האופי, את הקומבינות ואת השטיקלר שלהם.
אז הנה כאן ההבדלים, שעוברים את השפה ועוברים את כל הגבולות, וככה כן. נשאר אבל... כמו שאנחנו. הפאנל הזה, הגדרנו אותו כרומנים, סימן שאלה, אשכנזים, סימן שאלה בישראלים. כלומר, הזהויות שונות. אתה, מתן, בחרת, לפי מה שאתה אומר, בזהות מאוד ברורה. הזהות הכי מצומצמת, שבטית, של העדה הרומנית. ושינית את שמך למה אהבתי. לא. לא. כן. אתם תהיו שנייה באלם, אבל גם אני חצי פרסי. בשם משפחה שלי הוא פרסי. סבא של סבא שלי היה צריך לעלות לארץ מפרס. אמרו לו, אדוני, אם אין לך שם משפחה, תמצא שם משפחה בעברית, תפתח ספר תהילים, קום לך מרדכי, אוטמן, מה אהבתי תומתך, הכל עוד משיחתי. וזה השם שהולך איתנו. שם פרסי. שם עברי. עברי? עברית על התלכים. יפה. המקור הפרסי, כן. כן, אבל בכל אופן בחרת בזהות, אתה מגדיר את עצמך כרומני. לא יכול להגדיר את עצמי כפרסי. בוא נגיד אחר. יכול. אם היו אומרים לך, תראה, בתחילת הסרט מספר צחי מוסקוויץ', בזה התחלתי, הוא מספר, אומר שבפעם הראשונה הוא היה ילד בקריאת חיים, ופתאום מישהו בא ואמר לו, יא אשכנזי. ואמר את זה כקללה. והוא אפילו לא הבין שהוא צריך להיעלב. האם אתה נעלב מהעניין הזה שאומרים אשכנזי? זה באמת עניין מעניין, כי יש באמת מקומות, או שלבים מסוימים מאוד בסיטואציות חברתיות, שהמילה אשכנזי זה באמת... זה קללה. כן. שאתה בפורום מאוד מסוים, יא אשכנזי, יא אשכנזי ככה, אתה אשכנזי, אתה לא יודע. זה משהו, זה ריטואל שחוזר, אין ספק. גם לי אמרו המון פעמים אתה אשכנזי, או ייחסו תכונות שלי כאשכנזי, וזה באמת נושא שהוא לא פשוט בכלל. ואם, אני אשאל את זה אחרת, ממה היית יותר נעלב? אם הייתי אומר לך, יא רומני או יא אשכנזי? אשכנזי. למה? בדיוק מה שדיברנו על זה בסרט, אשכנזי יש אותה, את התפיסה המאוד חנונית, את התפיסה המאוד... מי אמר שיש לו? זה התדמית שהדביקו לנו. לא, זה תלוי איך שאומרים את זה. הטון עושה את המוזיקה. כן, אבל זה לא הזהות שלנו, זה לא מה שאנחנו. בסדר, אבל... הדביקו לנו, אתם מדביקים לנו את זה לפרצוף. זה אשכנזי, ישיניקו. זה מאוד. שהכוונה היא להעליף, לכן זה מעליף. הלוואי שנכדים שלי, יגידו שהם נשאר. זה מגיע לנו לגמרי. חבר'ה, תכף ניתן פה לדוקטור ליהדות לדבר ולהסביר יותר את המקורות האתנוגרפיים של זה, אבל כשאנחנו דיברנו וקצת חקרתי את הנושא, כשמדברים על סרטי בורקס, על זה יש את התדמית של המזרחי המצליח, הקומבינטור, את התדמית של האשכנזי דוקי צפיר, אבל גם כשאתה הולך לסרטים היותר ישראלים, דרך לסלח שבתי ובמקומות כאלה, הדימוי עדיין מתחיל שם. סלח שבתי לא כתב מזרחי, כתב תוכן עם חפר, אם אני לא קורא. אפרים קישור. אתה יפה. גם את סרטי הבורקס אשכנזי. זאת אומרת, כל סרטי הבורקס הוא יצירה אשכנזית. אבל אני מתאר לעצמי שרוב הקהל שיושב פה לא צריך בסרטי הבורקס, אבל כולם פה ראו את סלח שבתי ודומה. אז התדמית הזאת התחילה מאיתנו. מהצברים. היא התחילה מתסביך אשמה שמשום מה, כפי שדיברו כאן בתחילת, בשנות ה-40 ו-50, כמו שאומר... בגוריון. לא, וירצר, כמו שאומר. כן, וירצר. וירצר, כמו שאומר. הדביקו כאן עצמו הרגשה שאשכנזי, מי שבא מאירופה, מי שמדבר יידיש, מי ששורשים שלו נרצחו שם, זה בושה. אני עדיין מחכה לתשובה אחת. בבקשה. אני רק עוד נקודה. בהקשר דווקא כן של רומנים ולעומת עדות אשכנזיות אחרות, האתוס המזרחי מאוד מדבר על האפליה, על המעברות, על הפולנים שהגיעו לדירות בתל אביב והמזרחים שהגיעו למעברות, לחיריה וכו'. אז העדה הרומנית הגיעו גם למעברות, ובבאר שבע ובקריית חיים ובכל אותן פריפריות שלחו את הרומנים. אז הרומנים, אתם יכולים לראות את זה, הרומנים הם חלק מאותן קבוצות, יש המון המון המון
יוצאי רומניה שחיים עדיין במקומות האלה. ולכן יש קצת שוני בתפיסה של אשכנזי ורומני. עדיין לא קיבלתי תשובה על השאלה, אוקיי. למה היית יותר נעלב מרומני או יא אשכנזי? אמרת שיא אשכנזי היית יותר נעלב. ברומני אתה מרגיש בסדר. מספיק, הוא נתן לכם תשובה. נכון, הוא ככה. לא, למה לא אשכנזים? בשעה מאוחרת כזו ניתוחים. יש גם, אבל אני חוזר איתכם לאתוס. אני אשאיר לי תשובה טובה. רגע, רבותיי. בוא נחזור שנייה. הקהל רוצה להתבטא. תתכנו כך שכל... אוקיי, בסדר. דיברתי קצת על האתוס של הסרטים, סרטי הבורקס, הסרטים הישראלים. יש גם אתוס רומני, תכף אתן לכם דוגמאות שכולנו מכירים, אתוס מאוד רומני שנמצא בסרטים, שזה לא בדיוק אשכנזי, שסרג'ו קונסטנצה, הקומבינות, וזה קלרה שומס כמו לימון, וזה, אם ראיתם טיפת מזל של זהבה בן הזה, הסוכן הרומני. יש את התדמית הרומנית שתמיד הייתה שונה בתרבות הישראלית מהאשכנזי הרגיל. ולכן כשאומרים לך אשכנזי הזה, ומתחבר לך לעוד הרבה דעות או נתונים מאוד מדויקים, שאומרים לך רומני, זה כבר קצת אחרת. אשכנזי, מתן אשכנזי פרייר, והרומני הוא ממזר. טוב. זה הבדל. שם מגבל על הסרט. רגע, מה? אני חשבתי שאנחנו נדון גם בסרט, ונדבר מה ראינו ומה אני מצטער. בבקשה, תתייחס. קודם כל, אני רוצה להגיד לכם משהו. אתם שוכחים דבר אחד גדול. אנחנו נמצאים בבית לייק, שאנחנו רוצים לא לשכוח בעיקר את התרבות היידיש. דבר אחד. שנית, אני אומרת עליי, בארגנטינה, היינו הכי גאים וגאות להגיד שאנחנו אשכנזים. ומילדות, ולא היה לנו ערבים, ולא היה לנו כל הברוקים שיש פה. ברוקים אחרים אולי, אבל היינו מאוד גאים להגיד שאנחנו אשכנזים. אני מילדות קטנה, ההורים שלי לא היו דתיים, בגלל שהבית ספר היה ממול, אז אמרו, את הולכת לבית ספר דתי, רק בשביל לא לשכוח שאת יהודייה. אבל אל תשכחי את זה, בגלל שזה יזכירו לך תמיד. יש לך חברים וחברות גויים, אבל אל תשכחי שאת יהודייה. ולמה אני אומרת את זה? אתם דואגים על רומנים ובכלל לא דיברתם על הבעיה על היידיש. למה אני אומרת את זה? אתם מאוד גאים. הגברת שאני מאוד מעריכה אותה, יש לי סימפתיה אליה, אומרת שהיא מאוד גאה בת מירי רגב, שהיא בכוח ובגסות, היא רוצה להחזיר את המזרחנות, כשאנחנו לא, אף פעם לא תקפנו את המזרחנות. ואם אנחנו נתחיל לדבר קצת על היידיש, מה זה תוקפים אותנו? על ימין ועל שמאל. ולמשל, הסופר העיוור, הוא היה הראשון שהיה צריך לשתוק בגלל ש... ארז ביטון. למה? אני אסביר לכם למה, לשתוק. אנחנו מתרחקים מהנושא. לא, אני רוצה שיסביר... הוא קיבל מהשמאלנים הכי... הפושע, כמו זה... תמיכה. של האשכנזים. והוא בכלל עכשיו שכף. יש לכם ידעים. אבל אנחנו לא מדברים עליו. בואו לא נתרחק, רבותיי. אני יודע שזה נושא שמורר הרבה עם עושה. שנייה, אני יודע. אתה ביקשת גם לומר משהו. כן, אני מתייחס לסרט שראינו. וקודם כל, אני מבקש סליחתך, אולי זה לא נעים, אני רוצה לשבח. מאוד לא נעים. כן. תמשיך. אני חושב שלא אוהבים את השבחים. אני חושב שסרט... גם מבחינה דוקומנטרית, גם מבחינה חזותית, בנוי טוב ויפה, וגם מעלה את הסוגיה שבגינה התכנסנו כאן, וכמו שכבר השמיעו כבר כאן, הוא מביא דעות שונות,
ואני מכיר את סיפור של שמואל עצמון, מכיר אותו אישי. בואו לא ניכנס לאחד אחד. אני רוצה okay. עכשיו לגבי הנושא, אשכנזיות או לא אשכנזיות. אתם קראתם לערב הזה מפגש רומני אשכנזי. כן, מפני שזה מדורים, זה שבטיות, בואו נגיד זהות יותר כוללת, והדבר החדש הזה שכולנו... מאחר והעדה או החלק של עם ישראל שהם אשכנזים, הם באמת מורכב מכמה וכמה עדות או יוצאי קהילות שונות, אני אגיד לא עדות, יוצאי קהילות שונות. יוצאי קהילות שונות, ואני, אתה יודע, מי הכי מתנסה מכל יהודי אשכנז? ליטאי. רגע, אז אני רוצה, לכן אני רוצה להגיד שאנחנו צריכים לדון לא רק ברומני או משהו, ועל הזהות כללית אשכנזית. אוקיי, אז תראה, בעצם כשעשיתי את הסרט, כשחשבתי לעשות את זה, השאלה העיקרית שהעסיקה אותי, וניסיתי למצוא לה תשובות באמצעות האנשים האלה, השאלה העיקרית הייתה נורא פשוטה, האם זה לא מאוחר מדי? האם זה לא מאוחר מדי לנסות לחשוב בכלל על זהות אשכנזית? זו השאלה שאני מנסה לעלות בסרט. בבקשה, רצית עוד קודם. כן. כן, רציתי להציג את עצמי קודם כל. כן. אני יליד תל אביב. התחלתי לדבר עברית כשהגעתי לגן. רק כשהייתי בן 3 או 4, מה דיברת עד אז? גרמנית. האימא שלי בגרמניה, יקי. בגרמניה. אבל אבא שלי גליציאנר, מה אני אעשה? כן. אני דיברתי בתור ילד, בארץ, בתור יליד הארץ, התחלתי לדבר גרמנית. וגם ילדים התחלתי לדבר עברית, אז אבא שלי דיבר איתי עברית. ואימא שלי עד יום מותה המשיכה לדבר גרמנית, כי היא אף פעם לא ידעה לדבר כמו שצריך עברית. כן. התביישתי בזה. כן. התביישת. כן. זאת אומרת, אתה מזדהה עם העניין הזה של החבר'ה הצעירים, שמתביישים בעצם, ולא רק הצעירים, היום זה כבר אנחנו, לא רק הצעירים, שמתביישים בזהות האשכנזית. כן, ועכשיו לגבי הזהות האשכנזית. אני גר היום בהרצליה, ואני קונה אצל ירקן ברחוב הראשי שהוא עיראקי. והפעם שהייתי אצלו בחנות, אז מישהי נכנסה וידע רק יידיש לדבר, אז תרגמתי כמה מילים. ומאז הירקן קורא לי אשכנזי. כקללה או כ... לא, כסיפה. כסיפה, אוקיי. מאיפה היידיש שלך? מאיפה היידיש? אבא גליציאנר. לא, גרמנית דיברתי. ולא יידיש. לא יידיש. אוקיי. המשפחה של האבא דיברה יידיש ואיתן דיברתי יידיש. ומאיפה התחלתי לדבר יידיש אמיתית? כשהתגייסתי לצבא בשנות ה-50, זה היה אחרי קום המדינה, אחרי מלחמת השחרור. הייתי עם הרבה עולים חדשים שבאו ממחנות העקורים בגרמניה. ודיברו... בשנות ה-50? לצבא. לצבא בשנות ה-50? כן. הם באו ב... הם באו ב-48 ראשי השלום? בצבא הם היו, אבל הם כבר דיברו עברית. עוד לא. הם כבר דיברו עברית. בטח דיברו עברית. בוא אני אגיד לך, אתן לך דוגמה, כי אתם יודעים יידיש, אתם מבינים? כן, כן, מי שבא היום יידיש. בצבא, באותו זמן היו אוכלים דג מלוח בבוקר. אז איך קראו לדג מלוח? הרינג. שמייץ. שמייץ. טוב, אוקיי, דוד, בבקשה. אריה, אני מאוד אהבתי את הסרט שלך, אבל הוא נראה לי סרט היסטורי, והוא נראה לי שלשמחתנו עברנו דרך מאז, והדברים האלו על השינוי שמות
ועל בן גוריון, שאגב הוא שינה לכולם את השמות, לא דווקא למזרחים או לא מזרחים, ושבן גוריון צעק על רושקה קורצ'אק, מי זאת הייתה, שמה את מדברת ג'רגון, ושאסרו את ג'יגן ושום אחר, וכל הסיפורים האלה, זה היסטוריה, והיום אנחנו כבר... זה עובדות היסטוריה. נשמע, נשמע, אז אני אומר... אז את לא עושה בזה. שנייה, הסרט, אני אומר, הסרט מראה דברים שהיו, והיום המציאות השתנתה. לא, אתה, לדבר על עובדות. אריה, תן לי לגמור את המשפט. אתה השמעת את, את התקווה. כן. זה מה שרציתי להגיד. הממוזרחת. אבל... במיצוע של שרית חדה. אבל אתה מכיר... רגע, נו, מה זה? לא נתנו לי את המשפט. אבל אתה מכיר את הביצוע של אגם בוחבוט של הכניסים תחת כנפך? כן. יש המון המון לחנים של ביאליק שהם מזרחים, אבל שם הסלסולים הם ממש מדהימים. יש גם מוזיקאים ערבים שכותבים מוזיקה, נניח, שבאו מרקע קלאסי, כמו ניזאר רדואן, בטח אתה מכיר, כן. שמשלבים. התקופה השתנתה. גם באמריקה היה את הכור היתוך הזה לפני 40-50 שנה, והיום זה אחרת. היום זה לא צריך לעשות חשבונות, מי שינה את השם ומי עשה מה למי. כמו שיש את אלי אמיר, יש גם את רן כהן, קראתם את הספר של רן כהן, שהוא לא הייתה לו בעיה עם זה ששינו לו את השם. היום אני גומר עוד 20 שניות. צריך, איך אומרים, לגלות מהאוצר של הנכסים התרבותיים שהיו בקבוצות השונות, לשלם אותם, ליהנות מהם, לנקס אותם, ולעזוב את המרמור ואת החשבונות של מי עשה מה, מי, מתי. למה לא לשלב את כל הדברים האשכנזיים, שיש הרבה תרבות והרבה מוזיקה והרבה לימדות? בבקשה. דיבר חברנו על אמריקה, ואמריקה זה דוגמה מעולה למה שדיברנו פה על הפאנל. לאמריקה ההגירה מאירופה הייתה לפני 250 שנה. ועד היום, 200 שנה, שנות 1700, 1800. כבר הייתה במאה-עשרים, לא משנה. כמה מאות שנים? 1890 עד 1911. בואו לא ניכנס. כמה מאות שנים? הרבה יותר מהגירה מאירופה לישראל, בואו נסכם על זה. ועד היום, אמריקה זה לא לבנים ושחורים. אמריקה זה לבנים שהם אירים שמדברים עדיין אירית, וזה איטלקים שמדברים עדיין איטלקית, ברובעים איטלקים. ספרדים. וספרדים וגרמנים. עד היום, אפילו גם קהילה הולנדית, עד היום הקהילה, גם הלבנה בארצות הברית, ברור שהרבה יותר מעורבת וממוזגת, אבל עדיין יש לך שייכות הדתית גם לקהילות האירופאיות. רגע, רוני ביקש את רשות הדיבור. כן, האמת. טוב, האמת שרציתי לדבר קצת לפני, אז הצטברו המון דברים. אבל תשאלו בקצרה, כי אנחנו לא חושב, זה נושא שאפשר עוד ועוד לעשות. אני חושב, זאת אולי תחושה מסוימת של אכזבה, אבל נראה לי שהדבר המרכזי שעלה כרגע לאורך הדיון, בעיקר בחלקים הראשונים שלו, נגע באמת לזהות הדתית מאוד מאוד מצומצמת, שבעצם מסתכמת בדברים שהם אימוץ של סטריאוטיפים מסוימים ודחייה של סטריאוטיפים אחרים, אבל אנחנו בעצם מדברים פה על שיח של דימויים ושיח של סטריאוטיפים שבסופו של דבר הוא די שטוח, ואני חושב שהוא גם משטיח. כלומר, כשאנחנו רוצים לדבר באמת על מורשת ועל זהות, בין אם מדובר בזהות רומנית או בזהות אשכנזית או בזהות ישראלית, צריך באמת לבחון את התוצרים התרבותיים, וכשאני מדבר על תוצרים תרבותיים, אז זה מעבר למאכל מסוים או לפולקלור, אלא לתוצרים ספרותיים, תוצרים מוזיקליים, תוצרים רעיוניים, כי כרגע אנחנו בעצם נשארים באיזושהי רמה של... באמת של הוא קמצן והוא יקה, ויותר מזה אנחנו מדגישים דווקא את הדבר השולי ביותר, רק מילה אחרונה, שהוא העניין הגנטי. כלומר, אנחנו לא צריכים לצאת מתוך נקודת הנחה שתרבות עוברת בגנים. אנחנו צריכים לצאת מתוך נקודת הנחה שאנחנו צריכים לשמר תרבויות על מנת ליצור שיח רב תרבותי גדול יותר שבו לאשכנזיות ולרומניות יש מקום. כן, זהו. כמה. אני גם רוצה להגיד משהו. לא. נכון, קודם כל, אני גם חושבת שזה
תרבות ומערכת החינוך, יש בסיס מאוד טוב לשיח התרבויות ולהעשרה התרבות הלאומית כאן בארץ. הבעייתיות שאנחנו חיים, אנחנו עדיין עם הישראליות, אבל אנחנו חיים במקום שכל השיח הזה הלאומי, שיתוף כל הזהויות ביחד, מתחיל להתפורר. וגם בארצות עם זהויות מאוד חזקות, יש ברטונים וקורסיקאים ונורמנדים וכל זה. זה ככה זה, ואנחנו כאן בארץ, הדבר היחיד שיכול להחזיק אותנו זה לתת, לשחרר את כל הזהויות האלה. ומכיוון שכרגע יש חוסר איזון, שלא רק מבחינת מה שקורה ברחוב, אלא גם מבחינת מערכתית מלמטה, החוסר האיזון הזה די מופרק. וזהו. אוקיי. חוסר איזון בין מה למה? זה לא ברור. חוסר האיזון של כל ההתבטאויות, וזה ברגע שאומרים שמה זה הצ'כוב הזה או משהו כזה, כאשר זה חלק אינטגרלי מן המזוודה התרבותית של כל בן אשכנזי. לא שייך. אריה, תהית מאוד. הרבבת שני נושאים שלפי דעתי יש ויותר אין זיקה ביניהם, אשכנזיות ורומניות. אשכנזי, אינני רואה זיקה. קודם כל אני חייתי ברומניה 28 שנים. לא ידעתי מה זה אשכנזיות. תן לי לענות לך. גם אנחנו לא ידענו מה זה אשכנזיות עד לפני כמה שנים. אשכנזי ספרדי זה בינינו, רומני זה לאום, זה משהו אחר. אני רוצה עכשיו, רבותיי, אנחנו חייבים להתקרב לסיום. אז אני רוצה לעשות שני סבבים קצרצרים של הפאנל, ולהתייחסות נורא פשוטה. אנחנו בנינו את הערב הזה סביב שלוש שאלות, שהן כמו מעגלים, כאילו אנחנו זורקים אבן לתוך מים, והמעגל הראשוני הוא הרומניות, הוא הדבר הכי קרוב. זה שאנחנו משתייכים גם הרומנים והפולנים והיקים לעדה הרבה יותר גדולה, למעגל רחב יותר אשכנזי, שלצערנו הרב הפך בישראל כבר מזה שנים לכמעט מילת גנאי, זה המעגל השני. אבל אנחנו שייכים אליו, הם לא אחד, הם לא נפרדים. הם מעגלים שמתפתחים, ובסופו של עניין, אנחנו כולנו בתוך המעגל הישראלי. פה, כן, שם לא היה אשכנזי ספרדי. ברור, אנחנו מדברים על פה, בחברה הישראלית. אז הבקשה שלי היא עכשיו, אומר דוד, ואני אבקש באמת התייחסות קצרה מכל אחד ואחד למה שאומר דוד. דוד אומר, בואו לא נעסוק בעבר, אכלו לי, שתו לי, בואו נהיה פוזיטיביים. ואם אני מרשה לעצמי להשתמש במילים שלו, הוא אומר, בואו נאמר בגלוי שהזהות האשכנזית היא נכס, שהוא נכס מורכב מאוד מפסיפס של רומנים ויוצרים רומנים, יש שם נכס תרבותי מאוד גדול של אומנים, פולנים, יקים, כל מי שאתם רוצים של עדות אשכנז, אבל זה נכס. התייחסותכם בקצרה, נתחיל בך. הייתי ממשיכה את מה שאמרת והייתי אומרת, בואו לא נפספס את המפגש הזה ובואו נצא עם משהו תכלס, בואו נראה איך אנחנו יכולים לשמר ולפתח את הנכסים האלו שהצטברו במשך דורות, בואו נראה תכלס, בואו נראה, יש כאן אנשים שהם באמת בולדוזרים בלתי רגילים.
בואו נראה איך אנחנו נעשה לנצל את המקום הנפלא הזה. בואו נראה, יש כאן במה, יש כאן פסנתר, מה אתם רוצים יותר? יש כאן מקום נפלא עם אקוסטיקה טובה שאפשר לעשות דברים. למה לא לשמר את הדברים? אנחנו, אם אנחנו נשאר לוויכוח ברמה אינטלקטואלית, ויש גם פרסומאים מצוין. אז אם אנחנו נשאר לוויכוח ברמה אינטלקטואלית... לא, לא רק פרסומאים, הוא בחור מבריק. בכל אוקיי, טוב. בסדר, אבל הבנתי שהוא... קרמן, בבקשה. קרמן. זה שהוא מבריק. אני חושבת שצריך לארגן אירועי תרבות. אירועי תרבות שלא יהיה, אנשים לא יתביישו להכניס את התרבות הגבוהה, לא יתביישו לקרוא לילד בשמו, מה שנקרא, וזה הכל. הוני? נראה לי ש... דבר ראשון, גנוי, כלומר, לגמרי. אני מסכים עם מה שנאמר. אני כן חושב שאנחנו צריכים לחשוב על מודל שבו אנחנו יכולים ליצור שילוב בין תרבותיות, בין תרבותי ורב תרבותי, בלי, ולשים לב לכל המרכיבים העדינים בעניין. זאת אומרת, מה זה בין תרבותי? מה זה רב תרבותי? האם תרבויות זה דברים שבעצם נעצרים ולא... ולא ממשיכים להתפתח וליצור יצורים חדשים כל הזמן. ואם אנחנו נוכל לאמץ את המורשת ובעצם לא, זאת אומרת, לאמץ אותה כולה, אבל ליצור איזשהו שיח עם האחר, אז הרווחנו משהו. במילים אחרות כן, תיקון, מה שמציע פורום 21. מתי? אני רוצה רגע שוב לחזור לבעיה הרומנית. ותכף לבעיה אשכנזית, אנחנו פותרים אותה. שמתם לב שחוץ מגולדמר של רוסיה, לא היה לנו ראש ממשלה אחד רומני? מה איזה רוסיה? גולדמר סון. כן, כן. לא היה ראש ממשלה אחד רומני. נשיא רומני. גם לא יהיה. אין לך, נתן לך, נעלום לך. נוסעים לרומניה. רגע, שמתם לב ש... רגע, נו. חוץ מזה שאנחנו אומרים שהמזרחים, יוצרים את האנגונים והאשכנזים, אנחנו גם עושים את זה. בואו נפתח עכשיו טלוויזיה. את הפרסומת של ביטוח ישיר, יוני ויונה. יוני המזרחי, החכם, המתוחכם, שלא משלם סתם כסף, ויונה אשכנזי, עם הקולה, עם הגשו גם קצת מבטא אשכנזי. אנחנו ממשיכים לשמר ולקעקע את הזהות השלילית האשכנזית הזאת בעצמנו. זה לא אנחנו, זה התקשורת הישראלית. זה... זה אנחנו. זה באומן ושילוח, אנשים אשכנזים. עכשיו לגבי קדימה, כמו שהגברת אמרה, צריך באמת לייצר תרבות אשכנזית איכותית ונכונה, הרבה קולטורה, כן, קצת יותר מוזיקה, קצת יותר להראות את מה שטוב ולא את מה ששלילי, לא אנחנו אשכנזים והם מזרחים, אלא אנחנו אשכנזים בעלי תרבות איכותית, ואנחנו מציגים אותה, חיים אותה, נושמים אותה ומשמרים אותה. המילה הכי חשובה שאני אומרת זה שימור, גם הוא אמר, כלומר שימור? רבותיי, שימור, ניכוס, נכס, להכיר ולעשות את זה. אני חושב, תרשו לי, אני חושב שבעצם כאן, למרות האמוציות שעולות, וזה טוב שעולות, זה טוב, בעצם באמת ניסינו לבחון בצורה מעגלית, את השלט, המעגל הראשון, אדם קרוב אצל עצמו, המעגל הרומני, המעגל היותר רחב שחלקנו מאוד מאוד זהירים לגביו, מפני שנוצרה התרבית השלילית, כמו שאמרנו, ויש לו המעגל הגדול הישראלי שאנחנו כולנו גאים להיות בו, וזה כנראה מה שאמרתי אז לפני 16-17 שנה בסיום הסרט. ועכשיו אתה בספק. מה? ועכשיו אתה בספק? לא, אני לא בספק. אני אומר, אל תבלבלו את המוח, אבל בוא, משבר דוד. אל תבלבלו להם את המוח, אבל אל תגרמו להם לא להכיר. מי שדיבר בסרט, שחר מריו מרדכי, משורר מצוין, דרך אגב, דיבר על זה, זה נדמה לי צחי מוסקוביץ', שהיום הבורות לא יודעים בכלל. וזה, זה הדבר שאנחנו צריכים להתגאות באושר התרבותי שיש לנו. ואני רוצה ברשותכם לסיים במילים של משורר הומני, יהודי שי,
וישראלי. על מי אני מדבר? משהו. לא. משורר, רומני, יידישאי יהודי וישראלי. לא, גרופר לא. מנגר. איציק מנגר. שכתב דבר נהדר לפני שהוא עלה, ברגע שהוא עלה ארצה בעצם, הוא כתב את זה. הוא כתב ככה, אני אקרא את זה ביידיש, עם תרגום סימולטני בו זמנית לעברית. חוב זיכיון במשך שנים, גוואלגרט אין דר פרד. ידעתי אני רוצה להגיד בשטרס, כדי להעביר, לעשות בדיוק אבל אני ידעתי שאת זה מה שתקרא. חוב זיכיון כוולגרט אין דר פרנד, שנים התגלגלתי בנחר, איץ פוריך זיך וולגרט אין דר אין. עכשיו אני נוסע הביתה להתגלגל ולנוד לי בביתי. לא אנשק אפרך כאותו משורר גדול. ווס הייסט קושן דיין שטויב, איך בן דיין שטויב. איך אוכל לנשק אפרך ואני אפרך? ואיך יוכל אדם במחילה לנשק את עצמו? ונבר קושטס יכביתך זיך עלי. ואני חושב שמה שעשינו כאן הערב זה בעצם אמרנו, בואו ננשק איש אחד, כל אחד את עצמו. יידר איידר זאת זיך קושן זיך עלי. הרומני ינשק את הרומניות שלו. הפולני את הפולניות, היקי את היקיות, האשכנזים את האשכנזיות, המזרחים את המזרחיות, זה יפה מאוד. לנשק ונחבק. בבקשה. קוריוס קטן, אני אמא של מתן, ועכשיו העליתי לפייסבוק את הפאנל הזה. כתבתי אשכנזים באים, פאנל בנושא הרומנים, האשכנזים, הישראלים ומה שביניהם. מי הראשון שעשה לייק לזה? ערבי. אוקיי, טוב, אוקיי. חוב זיכיון כוולגרט אין דר פרנד, איץ פוריך זיך וולגרט אין דר היין. חבל נשקושן דיין ארד וידר גויסר פואט, פוס אין נשקושן דיין שטויב, איך בין דיין שטויב. ונבר קושטס איך ביתך זיכרן. השם תודה.